יש רגעים כאלה בחיים, אנחנו תופסים את עצמנו, אנחנו אומרים, די, אנחנו חייבים לעשות שינוי. חייב לעשות איזשהו משהו. לפעמים זה קורה לנו שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו רואים את הבטן, ופתאום אנחנו קולטים שהעניבה נהייתה יותר קצרה למי שנובש עניבה, או שאנחנו לא מצליחים לראות את הרצפה. אנחנו אומרים, אני חייב לעשות איזה שינוי, זה דיאטה, משהו, אני חייב להתחיל לאכול אחרת, צריך לעשות ספורט. או שפתאום קולטים שבבית כל הזמן יש צעקות, יש כל הזמן בעיות, יש כל הזמן... בוא, אני חייב להיות יותר רגוע בבית. או שאנחנו מגיעים לאיזו הרצאה, או לאיזה שיעור של איזה רב גדול, ואנחנו פתאום שומעים על מה זה להיות מחובר להשם יתברך, מה זה הערך של החיים, שהחיים האלה, חיים כצל עובר. חזל אומרים, מה זה כצל עובר? לא כמו צל של בניין שלוקח הזמן שהוא עובר, כמו צל של אוף הפורח באוויר, כי גז חיש ונעוף, התקתק, החיים נגמרים. חייב לעשות משהו מהחיים שלי, חייב לקבל על עצמי איזשהו משהו. ואז פתאום הוא שומע, תשמע, תקבל על עצמך איזו קבלה, וככה אתה עושה את הצעד הראשון בדרך שלך לשינוי. אז אנשים, הרבה אנשים, מתחילים להתחזק, קבלים על עצמם איזושהי קבלה, ופתאום הם קולטים שהקבלה שהם קיבלו, וואי וואי, הם צריכים להוציא קבלה על הקבלה הזאת. יא, כבד להם, שובר להם את הגב, עשה להם פריצת דיסק. אחד קיבל על עצמו שמירת הברית, אחת קיבלה על עצמה צניעות, אחרת קיבלה על עצמה כיסוי ראש, עוד אחד קיבל על עצמו שמירת שבת, פתאום הוא קולט, הוא בבית בשבת, הוא מרגיש כאילו שמו עליו את החום הזה, המעיל של המשוגעים, הלבן הזה שקשור לו, שקוראים לו את הידיים, כזה, מחכה שיצאו כוכבים, יודע, שמע, אחרי שלושה כוכבים כבר יוצא שבת, אז מסתכל על השמיים, ככה אומר, תגיד לי, שמש זה גם כוכב, לא? כאילו, אפשר צרף, כאילו, אם צורפים יחד איתם. אז אחד היה צריך סיגריה, ממש היה צריך סיגריה, חיכה שיצא שבת. עד כי ככה היה לו קשה, דפק את הראש בקיר, ראה כוכבים, מדליק סיגריה וישן. לא יכול לחכות. הוא מרגיש שזה כבד עליו. אני שאלתי פעם אחת, הלכתי לרב חיים קניבסקי, גדול הדור, הלכתי אליו בשביל לשאול אותו איזו שאלה, משהו לגבי חמיש, יברך אותו. ואז בסופו של דבר, ראיתי שכולם מגישים לו פתק. אז אמרתי, טוב, גם מי צריך להגיש פתק? אבל לא היה לי פתק. אז התחלתי לחפש שם פתק בבית שלו, בנגלה, שאני נכנסתי ככה, מכניסים נגלה, ואז אחד-אחד נכנסים, אז שנגמר הכל, ואז מכניסים עוד נגלה בשביל שדברו איתו. אז היו שם עוד הרבה אנשים, אז אני חיפשתי פתק לבינתיים. אז אמרתי, תעקוף, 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 חיפשתי פתק, וזה עד שצלחתי לכתוב את הפתק. פתאום אני קולט, שכולם כבר הלכו, ואני לבד עם רב חיים קניבסקי. מי? איזה יופי. אפשר לדבר? ישבתי איתו. מה ישמע, רב חיים? סתם לא. הגשתי לו את הפתק. הוא קרא את הפתק, בירך, ואז אמרתי לו, יש לי שאלה. אני זכיתי, השתבח שמו לעד הקדוש ברוך הוא זיכה אותי בחכמה ועצומים, להיות חלק מארגון הידברות, ולצאת כל הזמן להרצאות מול אנשים שהם לא כולם דתיים, הרבה מהם אפילו רחוקים מאוד מתורה ומצוות, ובסוף ההרצאה רוצים לקבל על עצמם איזה קבלה אחת, קבלה קטנה. איזה קבלה להגיד להם שיקבלו על עצמם? ככה שאלתי את רב חיים קניבסקי גדול הדור שר התורה. איזה קבלה כדאי שיקבלו על עצמם? אני הייתי בטוח שיגיד לי או שבת, כי שבת זה עיקר התורה, כן? יהודי שחס ושלום הוא מחלל שבת בפרסיה, אז יש לו הרבה דינים שהם לא של יהודי. הוא לא מצטרף למניין, הרבה דברים כאלה. הייתי בטוח אולי תלמוד תורה. מתוך התלמוד תורה הוא יתחיל להתגדל, לצאת לעלות במדרגות, למעלה, למעלה. הוא אמר לי דבר אחד. מה? ציצית. שיקבלו על עצמם ציצית. יואו, בוא נה, ציצית זה... זה כבד, זה שבת, זה יום אחד בשבוע, אתה יודע, להניח תפילין זה 5 דקות, 10 דקות בבוקר, זה כאילו בקטנה, ציצית זה כל היום, זה כל היום עליך, בלילה לא חייב, אבל כל היום. אמרתי לו תודה רבה, יצאתי משם, ישר קניתי כמה ציציות, אמרתי יאללה, אני בהרצאה הבאה, אני מתחיל לחלק ציציות. וככה גם היה, איזה אחד קיבל על עצמו ציצית, מתקשר אליי אחרי שבוע, הוא אמר, תשמע, זה לא אני, כבד עליי. אני לא רואה את עצמי ממשיך ככה, כי נשמה, זה חם, חם. אמרתי לו, אחי היקר ואהוב, אתה יודע מה זה עושה שהציצית נמצאת עליך? אתה יודע מה זה ציצית בכלל? הגמרא אומרת, על הפסוק, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם אלוקיכם, שכל רגע ורגע שיהודי שם על עצמו ציצית, זה כאילו הוא מקיים את כל מצוות השם. כמה מצוות יש לקדוש ברוך הוא בתורה? 613 מצוות? כל שנייה שציצית עליך, המונה דופק. טק, עוד 613, עוד 613, עוד 613. אחי, אתה נהיה סופר מיליארדר, זה מניה, אתה השקעת בבורסה, טק, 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 המניות עולות, אתה מגיע 520 לשמיים, כל המניות מפוצצות למעלה, חבל לך על הזמן, אתה בהייסטוק, אין לך עניין בכלל לעשות אקסיט, אפילו שנייה אחת, כי זה כל פעם ממשיך לעלות. אתה יודע מה זה ציצית, מצווה ציצית, מצווה עשה מהתורה, שכל רגע ורגע שומר את זה מגנה עליך, זה כמו אפוד מגן. כמה פעמים ראינו שסיפורים שאנשים שבזכות הציצית שלהם ניצלו. הוא אומר לי, תשמע, יודע מה, אתה צודק, אבל מה, זה... אבל זה קשה. אני אומר לו, אבל תקשיב, טוב. ברגע שאתה קיבלת על עצמך מצווה ציצית, מצווה אחת, שיעלך כל רגע ורגע,
המצווה הזאת הפכה אותך להיות בעל תשובה. אתה יודע מה זה להיות בעל תשובה? הגמרא אומרת במסכת ברכות בדף ל"ד על הפסוק, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפאתיו. אמר רבי אבאו, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. מי זה צדיקים גמורים? הבבא סאלי. הוא לא יכול לעמוד במקום שבעלי תשובה עומדים. מי זה צדיקים גמורים? רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה בעל תשובה? רבי שמעון בר יוחאי צדיק גמור, נולד צדיק מרחם. רבי שמעון בר יוחאי לא יכול לעמוד במקום שצדיקים גמורים יכולים לעמוד, שבעלי תשובה עומדים. אתם יודעים מה זה להיות בעל תשובה? אתה יודע מה זה בעל תשובה? הוא אומר לי, כן, אבל למה ככה זה? מה? אני נראה לך כמו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון יצא מהמערה, כל מקום שהסתכל, נשרף וזה, כל מילה שהוא היה אומר, היה מחיים מתים וזה. מה, אני נראה לך במדרגות האלה? אמרתי לו, לא. אבל לך יש מדרגה שלרבי שמעון לא היה. אתה יודע מה היא? הטלפון הזה שהתקשרת אליי עכשיו. אתה קיבלת על עצמך קבלה בשביל לעשות נחת להשם יתברך, כדי להתקרב לבורא עולם מלך מלכי המלכים. ולך עכשיו יש מלחמה קשה על המדרגה הזאת. אתה נלחם על זה. אתה התקשרת עליה כי אתה אומר שקשה לך. לרבי שמעון לא היה קשה. רבי שמעון היה לומד, הוא היה נהנה ללמוד. הוא היה 13 שנה בתוך מערה רק לומד. הוא אהב תורה. הוא היה פטור מהתפילה בגלל שהוא אהב תורה. לא שאנחנו מעטים חלילה ממדרגתו העצומה והנוראה של רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו הולכים אליו להתפלל צדיק גמור, בוודאי. אבל הניסיונות שיש לבעל תשובה, מיוחד בדור שלנו, הניסיונות שיש לך, הקשיים שאתה עובר בשביל להחזיק חזק להיות קרוב לשם יתברך, אין את זה לאף אחד כמעט. אתה במדרגה מטורפת. אתה במדרגה כזאת גבוהה, שאני יכול לקבל ממך ברכה. התקשר אליי איזה גברת אחת. אמרה שהייתה באחת ההרצאות, והיא קיבלה על עצמה כיסוי ראש. כיסוי ראש. עכשיו, השיר השירים, שלמה המלך אומר, ששערך כעדר העיזים, הוא נותן שם הרבה שבחים על העניין של השיער של האישה, שהשיער של האישה זה בעצם ההוד וההדר שלה, והרבה אומרים שהשיער, נשים אומרות, שהשיער שלה זה האישיות שלה, זה מייצג את האישיות. היא בלי השיער שהיא הולכת עם כל הפנפונים וכל ה... בייבי ליס ובייבי דרם וכל מיני כאלה וטלטלים ו... אז היא לא מרגישה היא. שאישה באה ומכסה את הראש שלה כיסוי ראש, זה מסירות נפש. עד כדי כך. מסירות נפש גדולה. היא מתקשרת, היא אומרת, תשמע, קיבלתי על עצמי קבלה, אני רוצה לעשות אתרת נדרים. אפשר לעשות אצלך אתרת נדרים? עכשיו, אני אומר כבר לעם ועדה, בסדר? אי אפשר לעשות אתרת נדרים על קבלה של מצוות. אי אפשר. למה? כי זה לא נדר שאת נדרת, זה נדר שאת נדורה ועומדת ממעמד הר סיני. כל עם ישראל, ברגע שהם עם ישראל, הם חייבים בכל המצוות. אם הם החליטו לקבל על עצמם איזושהי מצווה שהם לא קיימו עד עכשיו, זה מדרגה גבוהה, הם נקראים בעלי תשובה. אבל זה לא אומר שהם היו פטורים מלפני כן ועכשיו רק התחייפו. הם היו חייבים מלפני כן, רק עכשיו רק התחילו לקיים. אז אני לא יכול לעשות אתרת נדרים. אבל אני אומר לעצמי, שתדעי לך, זה שאישה שמה כיסוי ראש, על פי הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש פרשת נשוא אומר, שהדינים נרמזים בשיער הראש. החסדים זה שיער הזקן. בגלל זה דרך אגב, המקובלים מכל הדורות כולם, היו מאוד שומרים שלא לגעת בזקן בכלל. הבבא סאלי אמר פעם אחת לבבא מאיר, שלא ייגע באף שערה מהזקן שלו, כיוון שכל אחד מהשערות שבזקן מלמד על צינור רוחני של חסדים. אנחנו קוראים בתשליך של ראש השנה את תיקוני דדיקנה, כן? זה בתיקוני הזוהר. יש שם על התיקונים שיש בזקן, יש פה את 13 מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא. בגלל זה שפע של חסדים יש בזקן. אז המקובלים לא היו נוגעים בכלל. מותר על פי ההלכה לקצץ את הזקן, אפילו עם מכונה ממש צמוד, רק לא עם סכין, לא להשחית, לא כדרך השחתה. אבל כיוון שלא רוצים להתעסק עם השורשים הרוחניים של החסדים שיש לנו בחיים. אבל אפשר לקצר, המקובלים לא היו נוגעים בכלל. הבבא סאלי פעם אחת ראה את הבבא מאיר, ואמר לו, מה זה חסר לך צינור שפע אחד. הוא היה רואה שחסרה לו הערה, טוב, היה לו עיניים של הבבא סאלי. הבבא מאיר אמר לו, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא נוגעתי בזקן שלי אף פעם. מה התברר? שאימא שלו ראתה איזה שערה אחת צוררת כזו, בורחת לו ככה מהזקן, היא אמרה, אימא מזי, נתנה לו איזה תלישה אחת, צינור שפע הוא אינו. יש בו את השפע של החסדים, אבל בשיער הראש יש דינים. ולכן,
רבן ישחי כותב אצל המקובלים, כן? המקובלים, זאת אומרת, זה לא מעיקר הדין, אבל המקובלים היו נוהגים לקצץ את השיער לגמרי, להוריד אותו לחלוטין עם סכין. את השיער הראש מותר לעשות עם סכין, רק להשאיר את הפאות, כן? את הפאות, לא חייב להאריך אותם, אבל לא לקצץ לגמרי בשביל שלא להקיף את פאת הראש לגמרי. אבל הם לא היו, הם היו ממש מקצצים את שיער הראש בשביל שלא יהיה דינים. אצל אישה, ההוד והאדר שלה זה השיער שלה. אז היא לא מקצצת אותו, אבל היא לוחדת אותו. היא כופה אותו בעצם, וככה היא כופה את כל הדינים שיש לה בבית. מה זה דינים? דינים זה כל מיני משפטים שהקדוש ברוך הוא עושה לפי ערכו של האדם. הוא מסתכל על הקטנות שלו, ואז מה שמגיע, מגיע, מה שלא מגיע, לא מגיע. אבל ברגע שהיא כופה את הדינים, היא מוציאה מהבית שלה עניות ומחלות וקשיים וסבל רגשי וסבל רוחני וסבל פיזי. היא מוציאה את הכל, מבריחה את הכל מהבית שלה. מעלה גדולה מאוד. אבל אמרתי לגברת הזאת שהתקשרה, אצלך המעלה היא הרבה יותר גדולה. אמרה לי, למה? אמרתי לה, כי אצלך זה קשה. לך זה קשה. ושאת עכשיו מכסה את הראש שלך ואת הולכת לעבודה ואת לא מתביישת בזה שאת יהודיה. את גאה בזה שאת יהודיה. את לא רואה אף אחד ממטר, את גאה בזה שאת קרובה לשם יתברך. את אומרת, אם אני צריכה להתבייש, אתם צריכים להתבייש. אני צריכה להתבייש. אני הולכת בדרך של אבותיי ואבות אבותיי ואמותיי, מאמהות הקדושות שרי יפקה רחל ולאה. אני בדרך האמת. ואת הולכת ככה במסירות נפש. עכשיו, את עוד לא שם. את תגיעי לשם. אבל עכשיו את במסירות נפש. עכשיו את מרגישה שאת מתאבדת על השם יתברך. את מתאבדת על הקשר שלך עם השם יתברך. את מרגישה שזה מסירות נפש. מרגישה שמסתכלים עלייך בעין רעה. שאת לא מראית האישיות שלך. את מרגישה כאילו את משקרת לעצמך. וזה לא נכון. שתדעי לך, זה עצם זה שאת קיבלת על עצמך את הקבלה הזאת. זה כבר מעיד שבנפש שלך יש לך נשמה גבוהה וקדושה שרוצה קרבת אלוקים. ובזכות הקבלה הזאת, בעזרת השם יתברך, את באמת תרגישי את הקרבת אלוקים הזאת. את תגיע למדרגות כאלה גבוהות אם רק תדבקי במטרה הזאת. בעזרת השם, אנחנו יודעים שכל אחד ואחד מאיתנו שמקבל עצמו איזושהי קבלה, במיוחד בתחילת הדרך, אם זה שמירת הלשון, שמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת שבת, להתחיל לברך על ברכות, כן, הקבלה המצוינת להתחלה, זה קשר עם אלוקים, זה ברכות על האוכל מתי שמתחילים לאכול. מרגישים בהתחלה שזה כבד, ויותר מזה, הרבה אנשים שמתחילים בתחילת הדרך שלהם להתקרב, מתחילים בתחילת הדרך שלהם להתחזק ביראת שמיים, באמונה, בביטחון, בשמירת המצוות, פתאום מרגישים שהם מקבלים כאפות. הם אומרים לכתוב בורמונה, מה קרה? בוא נשאולה, מה קרה? בוא, אני התחלתי לקיים מצוות, התחלתי להיות איתך בסדר, אתה מתחיל להיות, אתה עושה לי כאלה, קונסים, מה זה? תכלס, אתה נכנס להיכלו של המלך. אתה הופך להיות בן בית אצל בורא העולם. ברגע שאתה מקבל על עצמך מלכות שמיים. ברגע שבן אדם עושה כזה מהלך ומתקרב להשם יתברך, מה נראה לו? שעץ הרע ייתן לו להיכנס ככה חופשי? אתה הרמת עליו כפפות. אתה נכנסת בו עכשיו. אתה נכנסת לעץ הרע לבית שלו, ואתה אומר לו, בוא נה, אני מפרק לך פה את הכל עכשיו. זהו, אני עוזב. נראה לך שהוא יעזוב אותך כל כך מהר. אבל המלחמה הזאת בשלב מסוים היא נגמרת. על המצוות האלה. תיפתח מלחמה חדשה. אבל המצוות האלה שקיבלתם עכשיו, נכון הן קשות, זה קשה להחזיק, אבל תחזיקו חזק. תחזיקו חזק כי השם יתברך איתכם. והוא ייתן לכם כוח והוא נותן לכם כוח. וברגע שאתם תעברו את השלב הזה, אתם פתאום תרגישו שזה הדבר הכי קל והכי כיף בעולם. כמה אנשים שהתחילו בהתחלה עם שמירת שבת, התחילו, חוק הגרביטציה ירד מהם, התחילו לטפס על הקירות, הלכו על התקרה, אמרו, די כבר שיצא. היום אתה שואל אותם, תגיד, אתה מוכן לחלל שבת אם ניתן לך 10 מיליון דולר? הוא אומר, 200 מיליון דולר אני לא מוכן. זה גן עדן, זה חתיכת גן עדן בעולם הזה. מגיעים לזה. תחזיקו חזק, ובעזרת השם, בזכותכם, בזכות בעלי תשובה, אין העולם, איך כתוב? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. אז אם צדיקים גמורים מגינים על הדור, בעלי תשובה על אחת כמה וכמה. חזק וברוך.